עכשיו, הזיכרון זה דבר מאוד מעניין. אני אספר לך איזה ניסוי שידוע בפסיכולוגיה. לקחו קבוצה של אנשים והראו להם 10 תמונות מהילדות שלהם. 9 תמונות היו תמונות אמיתיות מחוויות של ילדות שלהם, ותמונה אחת הייתה מזויפת. לקחו את הדמויות שלהם ושתלו אותם בלונה פארק, שהם לא היו בו. 80% מהאנשים זיהו מיד את עצמם בתמונה שהם לא היו בה בכלל. כן. הם זיהו את עצמם. ה-20% היותר נורמליים שלא זכרו, הלכו הביתה, החוקרים אמרו להם, תחשבו, אולי תזכרו. הם חזרו עם התמונה, אמרו, נזכרנו. היינו בלונה פארק, היינו עם ההורים בלונה פארק, היינו יום נהדר, הם נזכרו ובנו לעצמם את החוויה. הזיכרון הוא דבר דינמי, הוא חי. וגם אם חסרים פרטים ויש חורים שחורים באמצע, הזיכרון בונה את עצמו עד שיש היזכרות מלאה במשהו שלא קרה בכלל. אז מה שאתה אומר בעצם שההזיה שלי על הטבח זה כמו התמונה בלונה פארק, זה לא קרה באמת, אני נמצאתי את זה, אין לזה שום אחיזה במציאות. אני לא יודע, אבל אפשר לבדוק את זה, לא? מי היה איתך שם? היה איתי קרמי, אתה זוכר אותו מהתיכון, והיה איתי עוד בן שאני לא מזהה בכלל. אוקיי. אז לך תשאל את קרמי, מה הוא זוכר? בהולנד. הוא כבר 20 שנה בהולנד. אוקיי, אז תיסע להולנד, תשאל אותו אם זה חשוב לך. אם זה מעיק עליך. ולא נראה לך קצת מסוכן שאולי אני אגלה לעצמי דברים שאני לא רוצה לדעת? לא. נראה לי שאתה תגלה דברים, וזה חשוב לך לדעת, דברים שאתה רוצה לדעת. ואתה לא תעבור את הגבול של... אתה לא תיכנס למקומות שאתה לא רוצה להיכנס. יש מנגנון אנושי כזה שחוסם אותך מלהיכנס לאזורים אפלים שאתה לא רוצה להיכנס אליהם. אתה תגיע בדיוק לאן שאתה צריך להגיע עם הזיכרון.